ملك سحب نور شنه نوري
Yeah.
أرض خالي علام كي أسيتم
Yeah.
Yeah.
ויעקב מזרחי, שנמצא פה. והשיר הזה, הכל עומדים לך, אני רוצה לספר לך את הסיפור, מה היה מאחורי השיר הזה. מאחורי כל שיר יש סיפור. אז באחד הקלטות שקובי עשה לתפארת המזרח, תהיו בריאים, אוהב אתכם. באחד הקלטות שקובי עשה עם תפארת המזרח, היה לו חלון של 17 דקות כמדומני, אם אני לא טועה כמה דקות, זה היה 17 דקות. הוא התקשר אליי ואמר לי, חייל, תשמע, יש לי מרווח של 17 דקות, ואני צריך ללמוד, לסיים את הפרויקט. ויש לי, כתבתי שיר, השיר על סתר חוב, מילים בעברית. אתה מוכן לבוא לראות את השיר, אולי תוכל לשיר אותו, אולי נוכל להקליט אותו? אמרתי לו, אני מגיע עכשיו אליך. באתי, ומי שמכיר את השיר, ולוקח את הדף נייר שהוא נתן לי מולו, מתחיל לשיר הזה ורואה שהמילים, כל דיבור, דיבור על אופניו. המילים ממש, כל מילה בדיוק תואם לשיר המקורי. בתוך, אני חושב, 7-8 דקות, שרנו את כל השיר בעברית. הוא אמר לי, אתה מוכן להקליט? אמרתי לו, מחר. באמת, הוא סידר את זה, זה היה מולפני אשן, נסענו תל אביב, ושתהיו בריאים אתם עד 120, וכל הנגנים שנקנו בשבילנו כבר בעולם האמת, ועם רמת גן, אברהם סלמן, וכן על זה, זוזו מוסה וכולם, וזה לא, לא פשוט להקליט, ואני לא נכנס בדרך כלל לאולפן הקלטות, כי אני לא מרגיש אתכם, צריך להרגיש את הקהל, באמת. שמים אותך בחדר ואומרים לך, תשיר, תשיר למי? לעצים ולאבנים. צריך תקשורת עם קהל. בקיצור דברים, כל התזמורת היה שם חי, הקלטה חיה, לא צריך לעלות על ה... כן? וזוזו מוסה אמר לי, בשם השם נעשה ונקליט. וככה היה. התחלנו, הקלטנו, ולא היינו צריכים לחזור עוד פעם ועוד... היה
הברכה היה מזל בהקלטה של השיר הזה. ובאמת השיר הזה יצא שמעו בכל עבר, וזה בזכות יעקב מזרחי. תדעו לכם שבזכותו אנחנו שרים הרבה שירים, הוא כתב למעלה מ-150 שירים לספר תפארת יעקב, תפארת המזרח. כן ירבו! אורך ימים במינאו, סמנה ראש הרבה. Yeah.
Take it up and let us see. Let us see.
כפי שהכרתי האבא, זכרונו לברכה, הוא היה איש של שמחה, אדם שיש לו שמחה, הוא איש עצוב. כל יום אחד היה לבן עם ישראל, לבן בית הכנסת, לבן רבת, חולים, זריז. מתאים לו בדיוק שהחדמים שנמצאים כאן, ששמענו את הרבי חיין נהרי, נהניתי מאוד איך הוא משמח את כל עם ישראל. כל קובי מזרחי, ידידנו היקר, ונתנאל כהן, ובעיקר שהוא עשה דורון כהן, שהביא את כל המהלך הזה. יש. הרבותינו אמרו, קבל את השם מעוניך, ממה שחננך. יש אדם שהקדוש ברוך הוא חנן אותו, ידע לדבר יפה, לספר סיפורים, להביא משלים, משמש בזה. יש אדם שהקדוש ברוך הוא נתן לו, שיש לו ראש ישר, ללמוד וללמד. ויש הקדוש ברוך הוא נתן לו קול נעים, לשמח אלוהים ואנשים. כשבאנו לכאן, בבית הכנסת הזה, שבית הכנסת כאן זה כולו קודש קודשים, זה מהבוקר עד הלילה יושבים ולומדים כאן. אבל המקום הזה, מקום קדוש, באו כאן אנשים, ולא אמרו כאן שירה סתמית, לא אמרו כאן דברים בטלים, לא אמרו כאן כל מיני דברים הוללות. אמרו כאן שבח ותהילה לקדוש ברוך הוא. כל מילה ומילה הייתה שווה מרגלית, כל מילה ומילה הייתה שווה כאן דבר נפלא, לשבח את הקדוש ברוך הוא בקול יפה, בקול נעים. בדרך כלל עושים את זה בשבת, זה בגלל שזה עונג שבת. אבל למה אנחנו נמצאים כבר בערב שבת? נמצאים כבר ביום מיום שלישי במעלה, זה כבר שעה לשבת הבא. ובעזרת השם, הקול הנפלא הזה, כמה ששמחנו להיות כאן, להיות כאן. אני לא מבין הרבה מהמקאמים, אבל למרות שאני מכיר את השירים, אבל אני לא חנן את הקדוש ברוך הוא בקול נעים וכדומה. אבל אלה שחנן אותם הקדוש ברוך הוא ונותנים את זה מעונם, מה שיש להם, מה שהקדוש ברוך הוא חנן אותם, אני מברך אותם ברכה חשובה מאוד שיביא רצון, שגם הזקנה ושיבה, הקול הזה יהיה קול, קול שם בכוח, תן לכם את הכוח, את הבריאות ואת ההצלחה, להמשיך הלאה, כהנה וכהנה, לשמח את עם ישראל, להרבות כמה שאפשר בקדושה ובטהרה. ניתן לכם הקדוש ברוך הוא, אתם הזמרים והשומרים, כל אלה שנותנים ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, ומסתמכים גם את האנשים, ניתן לכם הקדוש ברוך הוא כוח, בריאות והצלחה, להמשיך כהנה וכהנה. לא כל קול הזה לא יהיה חלש, אלא כל השם בכוח, ניתן לכם את הבריאות, את ההצלחה, וכל השם תפנו, תשכילו. ובעיקר אני רוצה לתת גם לרב דורון כהן, שהוא עשה את כל המפעל האדיר הזה. למרות שאני חששתי בבית הכנסת, כאן לא מדברים באמצע בית הכנסת ולא עושים שום דבר חוץ מלימוד תורה, אבל שירה כזו נפלאה, חבל לוותר עליה. בבית המקדש, מה שהיו עושים כאן, הכהנים והלווים והכל, מה היו עושים? הכל זה היה בכלי זמר, הכל היה בשירה, הכל היה בשמחה, הכל היה זה, הלווים היו עושים את זה, הכהנים עובדים והלווים שרים. היה שם שורות שורות והכל בכלי נגינה, עם שירה, עם קול נעים וקול וכדומה. כאן אנחנו נמצאים בבית מקדש מעם, זה חלק מחלקי בית המקדש. שמה, כמה שמחנו שבאו כאן אנשים זמרים נפלאים, מרשמיים, תלמידי חכמים, אנשים שהם שומרי תורה, לא סתם שומרי תורה, באים לשיעורי תורה וכדומה. כל אלה, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם את הכוח ואת הבריאות, תמשיכו כהנה וכהנה. ייתן הקדוש ברוך הוא שישמע בכל בית ישראל, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. ישמע בכל בירושלים, נשמע בביאת משיח צדקנו, שהקדוש ברוך הוא יעזור לכל חיילי ישראל, שיחדו כולם לבתיהם, ששים ושמחים, בריאים ושלמים, שהקדוש ברוך הוא ידבר את אויבינו תחתנו, ונשמע ונתבשר בשורות טובות, ובירושלים בעזרת השם ישמע כל ששון וכל שמחה. ניתן הקדוש ברוך הוא שנשמע את כל שופרו של משיח צדקנו, והגול יגלנו גאולת עולמים, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, אנחנו למדנו מאת המורה, רחמים אמר, עליו השלום, יש איזה שיר מאוד מאוד אקטואלי להיום, לא הרבה שרים אותו, אבל רחמים אמר, כידוע לכם, כתב למעלה מ-50 שירים, ספר נגינות רחמים, והיינו במקהלה שלו, קובי היה במקהלה שלו, זכינו, יציקל היה במקהלה שלו, וכל מי שיצא מהמקהלה שלו, יוסי רענאי, כן, ובני רענאי גם. הוא כבר הלך. בקיצור דברים, הוא כתב שיר, הציל היין נורא, מקם חיג'אז. תשמעו את השיר הזה, שיר מאוד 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 יפה. הציל היין
אלוהים בשיר וגדלנו בתודה אדוני עוזים ומגיני בו בטח ליבי Hi.
اشقل اشقل حيم الحبيب
Cheating.
נמצאים פה אנשי צבא, נמצאים פה מפקדי פלוגות בינינו בקהל, אתם לא יודעים אפילו, שלחמו בעזה ועד עכשיו נלחמים. נמצא פה חברנו שארבעה מבניו נמצאים בעזה, נברך אותם כשם שנכנסו בשלום, כך יחזרו בשלום, ואנחנו ניתן להם את הנשמה, כי מגיע להם הכל, באמת מגיע לחיילים האלה. מי אני שאני אדבר, אבל גדולים הם איתנו ורבנים הכי גדולים, אפילו חכם עובדיה יוסף היה מדבר בהרגה על חיילי צבא הגנה לישראל. הקדוש ברוך הוא ישמור אותם, מצרה ומצוקה, נגע ומחלה. ידבר שונאים, אין לו תעתיהם. נשמה ויסמת אל יקר בגרופי הקמת מעפר כי נקלע אליך כל סוד ונסתר מלי אל גזרת טוב ומר אלוקיי אל תעזבני אלוקיי רחומת הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל
إسرائيل لفيخ شباب كم سيجا لفيخ Yeah.